ועכשיו אני שמחה לארח כאן את אחת הכוכבות הכי גדולות שיש לנו בישראל. היא זמרת, היא דוגמנית, היא שחקנית. היא חוותה בשנה האחרונה משבר שטלטל את חייה וגרם לה להיעלם בשיא הקריירה. אתם מנחשים מזאת? אז אם ניחשתם, אתם יכולים ללחוץ עכשיו על כפתור הסאבסקרייב והפעמון כדי לקבל התראה לפני כל סרטון שמגיע, זה הזמן לקבל את אנה זק. קבלו את אנה זק! איזה כיף לי להיות פה, מה קורה? שנה באמת לא פשוטה שעברת. כן. זה משהו מאוד טראומטי שקרה, אז כאילו... זה הרגיש לי כאילו, לא האמנתי שזה קרה, מרוב שזה כאילו הזוי. ולקום ככה זה אחד הדברים הכי מפחידים שקרו לי, ובכלילי התקופה הזאת הכי מפחידה שקרתה לי. זה כאילו תסכל אותי ברמות, כי גם דברים שלא תנועים גם במראה שלי, אז לא יכולתי לעשות. כאילו, אם רציתי עכשיו להקליט שיר, אז לא יכולתי, כאילו, היה לי בית ולא היה לי פי. כאילו, כל הדברים שאני הכי אוהבת לקחו לי ברגע. את רואה, זה הולך הצידה. מי אני עושה ככה, זה הולך רק בצד אחד. יש המון מחשבות, כאילו, וזה תופס בכל רגע של מה יהיה, ואז פתאום ניסיתי תמיד להתעלם מעצמי, כאילו, לא להסתכל במראה, כי... כאילו, לפעמים שכחתי מזה, אבל ניסיתי כזה לא להתייחס וכזה להמשיך ברגיל, ואז הייתי רואה את עצמי ונשברת. והייתי נשברת ונשברת ונשברת, אבל בסופו של דבר מתחזקת מזה. והיו לי מלא רגעים לא פשוטים, כאילו, היה לי לילה אחד שאני ממש זוכרת, שפשוט לא הצלחתי להירדם. כאילו, מרוב המחשבות שרצו לי בראש, המחשבות המפחידות של מה יהיה ומה יהיה עם הקריירה שלי, ואם זה לא יעבור, ואם משהו יישאר, ואם... דברים כאילו נורא מפחידים שרצים בראש. זה מחשבות נוראיות באמת. אני לא מאחלת את זה לאף אחד. שזה מן הסתם גם קשור לסטרס נפשי. בריאות, באמת, אם אין לנו, זה הכל, כאילו, והבנתי את זה, ואמרתי ששום דבר לא שווה את הרגע הזה שאני ארגיש לא טוב, או שמשהו יקרה לי, וצריך להקשיב לגוף שלך, ולהקשיב מתי צריך רגע לשים סטופ, ולנוח, ולנשום. את עדיין מטפלת בעצמך? זאת אומרת, נגיד, יש עדיין את התרגילים שאת צריכה לעשות, או את עדיין מרגישה שזה מלווה אותך, שאת קמה בבוקר ואת בודקת שהכל בסדר? תמיד יש חששות כאלה, כי אני יכולה לקום בבוקר ורגע כאילו לחייך כזה, רק לבדוק שהזווית של החיוך כאילו במקום ושהגבה עולה כמו שצריך. זה דברים שישארו איתי, אני חושבת שכאילו אין לאן לברוח מזה, כי זה מפחיד. אני שלמה עם זה שזה, כאילו, אני מסתדרת עם זה בסדר, שזה כזה, אני בודקת לפעמים וזה, אני אומרת, הכל בסדר, כאילו, זה בסדר שאת בודקת. איך זה מרגיש לחזור? בתקופה ההיא שזה קרה לי, אז אמרתי, כאילו, לא ידעתי מתי אני אחזור גם, זה מה שהיה הכי מפחיד בזה, וכאילו, עכשיו לשבת פה ולחזור וללכת באמת לצילומים ולחזור לשגרה, זה לא מובן מאליו בכלל. כרגע נראה לי אני רוצה ממש להרגיש שהצלחתי כאן. את לא מרגישה שהצלחת? אני מרגישה... אני רוצה להרגיש שהצלחתי כאן. לא, כאילו... תשואה על זה אם זה קרה. יודעת שיש אנשים שעדיין לא מבינים אם זה גימיק או שזה אמיתי, ועדיין לא כביכול, אני מרגישה שלא מעריכים אותי כאילו שם מספיק. אז אני אעבוד קשה ואני אמשיך בזה, כי חשוב לי שאנשים יבינו שזה באמת... זאת האהבה שלי. אנשים יכולים לא להבין את זה, אבל אני מנסה באמת לעשות את הכי טוב שאני יכולה ולהראות שזה באמת, זאת אני ומוזיקה זה כולי וזה מדבר אליי בכל מובן. אפשר להגיד שכל הפריצה שלך שהיא דרך הטיק טוק והרשתות החברתיות, זה יהיה מוגזם להגיד שבאיזשהו מקום היא גם הצילה אותך? חד משמעית, כן. לא תמיד הכל היה ורוד. הייתה עלייה לארץ שהיא לא תמיד הייתה כך קלה. עברנו בספונטניות, אז כאילו זה היה כזה פתאום... העלייה לארץ הייתה ספונטנית? כן, זה היה ספונטני ברמות. והיה... כמה היית? הייתי בת 10. קטנטונת. ופתאום מעולם שאני כל כך מכירה, ומשפה שאני מכירה, ועם חברים שיש לי, ותרבות שונה, פתאום לעבור למקום אחר, זה היה כאילו אתגר מטורף. וכאילו ברגע עזבתי הכל, כמו שאמרתי לך, הייתי שם בבית ספר למוזיקה, ואני זוכרת שבאתי למורה שלי לפיתוח קול, ואמרתי, תקשיבי, ההורים שלי הורסים לי את הקריירה, והם לוקחים אותי לארץ אחרת, ובכיתי לה, ואני ממש, אני לא אשכח את זה. לא ידעתי מה הולך להיות פה. אבל כאילו הרגשתי שזה היה, הייתי ילדה קטנה, וכאילו זה היה כל העולם שלי, כאילו הלהקה הזאת, ו... נחזור ללהקה? פוזיטיב. עליתי לכיתה ד' בדיוק, ופתאום הגעתי למקום חדש, לבית ספר חדש. תרבות שונה לגמרי, שפה שאני לא יודעת עם מילה. אני חושבת שזה היה המקום שלי כזה, מקום בריחה כזה.
פתאום מצאתי את עצמי כאילו ברשתות יותר. נגיד הייתי כילדה פחות יוצאת, כאילו אם היה לי פחות חברים, כאילו כי עוד לא, לא מצאתי את עצמי, עוד לא, זה עוד לא הספקתי לעשות שום דבר. אז זה היה הדברים שהייתי עושה, והייתי נהנית מזה, והייתי עושה סרטונים, וזה לא הצליח ולא הצליח, אז הייתי עושה עוד ומשקיעה, ופתאום זה כאילו התפוצץ. אני רוצה לדבר איתך על אהבה. על הבן זוג שלך, שככה ראיתי שהוא תמך בך בתקופה הזו. מאוד. זה חיזק את הקשר? וואו, ברמות. האמת שהוא פשוט הבן אדם הכי טוב שיכולתי לבקש שיהיה לצידי. הוא החבר הכי טוב שלי. והוא עבר איתי באמת הדבר הזה בצורה הכי מדהימה שיכולתי לבקש. כאילו, הוא היה איתי בכל רגע, והוא לרגע לא נלחץ. וכאילו, לא יודעת אם הוא היה לחוץ בפנים אפילו, הוא היה כל כך כאילו... שלב, ותמיד היה איתי, ותמיד הרגיע אותי, ולא יודעת מה הייתי עושה בלעדיו, באמת שהוא עבר איתי את כל התקופה הזאת, והיה הכי מדהים בעולם. הוא לא מת לעשות איתך דואט? מה את אומרת? אולי נעשה דואט? האמת שכאילו אנחנו לא התעסקנו בזה, ואולי, לכי תדעי, אני לא יודעת. אולי בהמשך יהיה משהו ביחד. מאיפה החיבור לדודו פרוק? אני חולה על דברים לא צפויים, אבל לפעמים אני פוחתת מהם, כי זה מפחיד פתאום לעשות משהו כזה לא צפוי, אבל אמרתי שזה... כל כך אהבתי את השיר, כל כך אהבתי את השילוב, וגם דודו פשוט מדהים, והיה לנו כל כך כיף ליצור את הדבר הזה, וזה יצא, וכל כך כיף לי לשמוע שאנשים אוהבים את זה, ושומעים את זה, ושולחים לי מלא סרטונים עם זה, ו... יש דואטים עם זמרות? על אש? אני כזה הכי בעד כוח נשי, כאילו תמיד אני רואה את הדברים בחול עם מלא בנות ומלא בנות שמשתפות פעולה וזה כל כך מגניב. עם הזמרות של היום, היית אומרת וואלה היא מגניבה, אני אוהבת את הסגנון שלה, אוהבת אותה, הייתי שמחה לעשות את הדואט. עכשיו אלה לי שאני חושבת שהיא מתעורב ואני גם אוהבת אותה ברמות ילדה מהממת. נראה לי היה מגניב אם היינו עושות משהו ויש את נסרין ועדן מזקן ויש את נועה ויש כאילו כל כך הרבה מוכשרות. והלוואי, הלוואי שיצא, אני חושבת שזה מגניב. יש קליקה כזו של זמרות בארץ? יש פרגון? אני לא אשקר, אני חושבת שיש תחרות ואי אפשר להתעלם מזה. אני אישית לא מאמינה בתחרות, אני חושבת שכל אחת יש לה את הדרך שלה וכל אחת יש לה את המוזיקה שלה, ובעיניי הכיף בזה זה דווקא לתמוך ולפרגן ולשלב את הכוחות האלה, זה כל כך מגניב. אבל זה לא בהכרח ככה. אבל זה לא בהכרח ככה ויש המון... המון דברים לא נעימים בתעשייה, אבל אי אפשר להתעלם מזה. אני אישית לא מאמינה בזה, אבל יש את זה, זה קיים, וזה בסדר. באמת מחפשת מישהי לדואט, אני ממש פנויה. כוח נשי, בקרוב. עזבי, יש כל מיני זמרות וזה וזה, אבל אני אומרת לך, יהיה ממש כיף. תפרייני לי בסגיר. טוב, אז חברים, אני מקווה שאנחנו מקוות שאהבתם את הסרטון. אם כן, תעשו סאבסקרייב, תגיבו לנו למטה, תעשו פעמון, שזה הכי חשוב. וזהו, אוהבות אתכם. תודה לאנה. תודה לך.